טוב, אז אנחנו פה עם אליאב אלאלוף, מי שמכיר ומי שלא מכיר עכשיו, יכיר לעומק, אדם נפלא, מומחה סטורי טלינג, אסטרטגיה ליזמים ותאגידים, מרצה וסופר, הספר האחרון שכתב, איש פלסטלינה בעולם של ברגים, שעוסק בעידן החדש היום, אתה יודע, של כל עולמות ההייטק וההתפתחות המועד שאנחנו חיים. אתה כתבת וכותב טור של 3 דברים שלמדתי השבוע. כמה זמן אתה כבר רצית? 7 שנים. המון מכירים ומגיעים אליך משם, נכון? רגע, אומרים, יש פה איזה כתיבה, איזה טוויסט, ואז מי זה הבן אדם? כן, כן. בדיוק השבוע התקשר אליי מישהו שהוא בכלל פרופסור. הוא אומר לי, אני חייב להגיד לך, אני לא קורא כל הזמן את הטור שלך, אבל עצם זה שאני יודע שאתה כותב את זה כל שבוע, זה מראה לי על תכונה מדהימה של התמדה. וזה קטע של, אתה יודע, אני לא מסתכל על זה בתור התמדה, אני מסתכל על זה בתור משהו שהופך להיות חלק ממך. כשאתה הופך משהו לחלק מהזהות שלך, אז זה כבר באוטומט, אתה לא חושב, אני לא צריך כוח רצון. אתה יודע שהם מדברים על זה המון, את הספר גריט אתה מכיר, נכון? כן, כן. על נחישות, התמדה, שווה, תוצאה וכו'. וזה משהו שמאוד נכון היום, כי אם לא, אתה נבלע. ואתה יודע, לפעמים אתה מחכים למייל שלך, מחכים לניוזלייטר, נרשמים בעקבות זה, כמו שאמרת, כן. אולי פספסתי, ואז אני בא וקורא 3 אחורה. דווקא בעולם של האינסטנט, ההתמדה מאוד חשובה פה. אני חושב שיש בו גם עניין נוסף, שאתה צריך לזכור, שאתה מייצר הרבה תוכן, אז זה בכלל לא משנה אם מישהו עקב אחרי כל התוכן. יש גם אנשים שמסתכלים על הטור שאני כותב, אומרים, וואלה, חפירה, אין לי כוח. מצד אחד, מצד שני, אבל הם יודעים, כשהם יצטרכו, הם יודעים לפנות אליי. נכון. זה הנקודה. עכשיו, זה לא משנה אם הם קראו או לא. מה שמשנה אם המסר עבר או לא. שזה בעיקרון היום, אתה יודע, הולך לסימטריה של מותג. כשאני מתעסק בסטורי טלינג, אחד הדברים שאני אומר לאנשים, זה תשימו לב שאני לא צריך להרשים אף אחד. אני צריך להעביר את המסר. עכשיו, לפעמים הדרך להעביר את המסר, היא לצאת לא טוב. כן, אני אתן לך דוגמה, בסדר? זה יפה. נגיד שאני עכשיו איש מקצוע, כן? ואני רוצה לשכנע, נגיד שאני עורך דין, ואני רוצה לשכנע אנשים לעבוד איתי. כן, אבל אני רוצה לעשות את זה בצורה אלגנטית, מרומזת, מכובדת. אני יכול לספר סיפור שבא ואומר, שמעו, החברים שלי לא סובלים אותי. למה? כי אני מציק להם על כל דבר. אני מתקן להם פסיקים ונקודות בוואטסאפ. אני מתקן אותם שמדברים ב2 ו2. אני יורד עליהם על העברית הקלוקלת, מחליף להם מילים, מתקן להם, מדייק אותם, בא להם למות ממני. כן? והמזל שלי היחיד, שלפחות הלקוחות שלי מבסוטים מזה, כי זה מה שחשוב להם כשאני עובר על חוזה. שאני דקדקן. כשאני עובר על חוזה. עובד על הדקויות. בסדר? עכשיו, הנקודה פה, יש פה כאילו משהו שכביכול מוציא אותי לא טוב בתור הבן אדם, כי אתה אומר, מה, איזה מין בן אדם זה, מי רוצה להוציא אותו לבירה? עכשיו, אתה לא מוכר חברות, אתה מוכר שירותים משפטיים. אז מה שחשוב פה זה לא לצאת טוב, אלא להעביר את המסר, כאילו, דרך התרחן, שאני מקצוען, שאני מדויק. עכשיו, אם אני אגיד לך, שומע, אני תותח, אני מדויק נורא. אתה תגיד לי, אוקיי, תוכיח. אבל אם סיפרתי לך משהו שמראה את הצד השלילי של זה, את התרחנות של זה, אחרי זה שאני מספר לך, המזל שהלקוחות שלי מעריכים את זה, אני לא מבקש ממך להוכיח. אני מקבל את זה כעובדה, כנתון. אתה יודע, אתה לוקח את זה לפן הזה, ואני יכול לקחת את זה לפן הזוגי. אתה היום יוצא עם בחורה, אוקיי? מתחתן, אתה יודע מה היתרונות שלה ומה החסרונות שלה, לדוגמה. ואז אתה אוהב את החסרונות שלה, כן? כשזה בא לטובתך, כן? גם אם זה, אתה יודע, שהיא פדנטית, היום היא החליטה שהיא לא יודע מה, היא מעבירה את כל החשבונות מחשבון אחד לשני, ואת כל ההוראת קבע וכל הזה, ואת הארנונה. מה קורה בפועל? לפעמים זה לא טוב, לא לטובתך, הפדנטיות שלה, כמו שאתה אומר. וכשזה בא לטובתך, אתה כן אוהב את זה. וזה היום דווקא, אתה אוהב כובעים, זה 2 כובעים של אדם, לפעמים שצריך לדעת באמת להראות. כן. וזה סיפור. אני בעולם שלי, אני מתמחה בשיווק לעסקים, לא לבני זוג. כן, זה תחום קשה, זה תחום קשה, אבל... מאתגר מדי. תגיד לי, אני באמת שואל, כי בהמשך לשיחה הקודמת שלנו, שלפני שהמצלמות נפתחו, כולם אומרים היום, בידול, אותנטיות, תוציא את הרגש, תשחוק את הבן אדם קצת מבחינת הרצונות שלו, התשוקות שלו, החלומות שלו, אבל אני חייב לעצור פה לפני שאתה... אני יודע שיש לך הרבה מה להגיד, ודיברנו על זה לפני זה. מאיפה מביאים את זה? אתה חושב שהיום דווקא, לצערנו, עולם השיווק וכל אתה יודע, אנחנו באים ומעברתים דברים מחול.
ראינו שם איזה סרטון, שעובד על קהל של, כמו שאמרנו לפני זה, אמזון. אוקיי? זה לא אומר שזה עובד על הקהל הישראלי המצוי, הרצוי, זה קהל חכם פה מאוד, אינטליגנטי מאוד, זה... תשתף אותי מה אתה חושב. קודם כל, אמרת כמה דברים פה, אבל אחד, לגבי להעתיק דברים מחול, בעיקרון... לעברית. אנחנו לא מעתיקים. אנחנו עומדים על שלנו, אנחנו ישראלים, אתה יודע, זה אנחנו עשינו. זה בסדר, אבל לביית תוכן. כן, כן. אבל הנקודה של, אם אתה עושה משהו, אם אתה רואה משהו שעובד, כן, אז שווה לנסות. יש דברים, נגיד בעולם של סטורי טיילינג, יש קונספטים שעובדים כל הזמן. כן, נגיד סיפור סינדרלה, עובד. להיות הגיבור. כאילו, כן, זה נקרא מסעו של גיבור, שזה נרטיב שהוא מתאים גם למה שיש בחולית, זה מה שיש בסטאר וורס, זה מה שיש בהרי פוטר, זה מה שיש... מה שמוכנים לנו בסרטון. שר הטבעות, זה אותו נרטיב, אותו מבנה. עכשיו, הקטע של זה, יש דברים שעובדים. עכשיו, כשאתה מעביר ממקום למקום, צריך לשים לב. למשל, מסעו של גיבור, שזה כלי סטורי טיילינג, זה מיועד לבידור. לספר לי על מישהו שנועד לגדולות, והוא לא יודע את זה, הוא אפילו נלחם בזה, ואין לו אבא, יש לו מנטור, יש לו כאילו סיפורים. Okay. אבל זה במקום הזה, תשים לב אם אני עכשיו מנסה לקחת סיפור כזה ולהתאים אותו לארגון, לחברה, זה פחות עובד כי אין לי שם תחרות. זה נרטיב בידורי, הוא לא מותאם לעולם העסקים שבו יש תחרות, שבו יש אלטרנטיבות. ושזה one man show. זה לא משנה, זה גם שזה one man show, כאילו עדיין, כאילו מבחינת הלקוח, מה שמשנה, מה שקובע בסיפור, זה לא מי אתה או מה אתה, קודם כל זה מי הלקוח ומה הקהל יעד שלי. האבטר בשלמותו. לכל סיפור, המטרה של סיפור זה להעביר מסר, לשנות התנהגות או תפיסה אצל קהל מטרה. עכשיו, אני עושה את זה דרך שימוש במבנה סיפורי נרטיב, ואני מייצר חיבור רגשי. עכשיו, אם אני לא מבין אותך, איך אני יכול לייצר איתך חיבור רגשי? צודק. מה שאתה קונה מכל בן אדם, זה לא רק את העובדות, את הפונקציונליות, את המציאות, או איך שאתה קורא לזה, האלמנטים הפיזיים, אתה קונה גם תחושות. תחושה של ביטחון, או תחושה של כימיה איתו, או שאתה סומך עליו, או שאתה רואה שהוא מסתכל עליך לא בתור ארנק, אלא בתור בן אדם, או שיש לכם ערכים משותפים. יש פה הרבה דברים שקורים, ואנחנו חושבים, בעיקר שאנחנו בכובע של המוכר, שאנשים קונים את העובדות. כן, אם אני יועץ משכנתה, אני חושב שאנשים מעניין אותם לשמוע על שפיצר. רוב האנשים לא רוצים לשמוע על שפיצר, לא רוצים לראות את המודל שלך, לא מאמינים שבאמת אתה חוסך להם כסף. הם פשוט לא רוצים להתעסק עם הבנק. עכשיו, שאתה בא ואומר להם, תביאו לי את כל הניירת ואני אסדר לכם את המודל הכי טוב. אתה כאילו אומר להם, בואו תעשו את החלק שאתם לא רוצים לעשות, כדי לקבל משהו שאתם לא רוצים לקבל. אני קונה את התוצאה הרצויה ממך. עכשיו, אני רוצה, אני אומר כאילו, כן, מה שאני רוצה מייעץ משכנתה, זה לא לחשוב, לא להתעסק עם הניירת. אני לא מאמין שאתה תחסוך לי כסף. עכשיו אתה חושב שכן, אתה טוען שכן, יופי לך. אני לא מאמין. כאילו אני אומר, גם אם כן, כמה תחסוך לי. וחוץ מזה, מה מעניין אותי המתמטיקה שלך? כי יכול להיות שאתה תעשה לי מודל שיחסוך לי כסף בעוד 30 שנה. אבל אם אני מוכר את הדירה בעוד שנתיים, מה קורה? אני אשלם קנס? אז חסכת לי או לא? או יכול להיות שמבחינת תזרימית לא נכון לי עכשיו לחסוך כסף, עדיף לי פשוט לא לשלם כרגע וליהנות מהשבחה בעתיד. יש פה כל מיני דברים. עכשיו, לחשוב שאתה יודע את התשובה הנכונה לכל מקרה וכל סיטואציה, בלי לדבר מהלקוח, זה מאוד מאוד שפטני. חוזר לפלסטלינה. בעולם של ברגיל. זה קשור לזה שכל אחד מאיתנו הוא קצת שונה, נכון? אנחנו לא... דפוס ההתנהגות, אמונות שונות, מערכת... עכשיו, יש לי לקוח, יש לקוח אחד שיקנה ממך בגלל שאתה קרח, ולקוח אחד שלא יקנה בגלל שאתה קרח. אתה אומר, רגע, אז מה לעשות? תקבל את זה, שלא כולם יאהבו אותך. אני חושב שבן אדם היום, ברגע שהוא מבין את זה, שהוא גם לא רוצה שכולם יאהבו אותו, לא רק יקבלו את זה, זה משנה לו את כל הפאזה, בהרבה מובנים בחיים, ויותר קל לו עם עצמו, והוא מתקדם יותר מהר. יש הרבה אנשים שיגידו את זה, מעט מאוד אנשים באמת מבינים את זה. למה? כי אתה מחונך, אתה יודע, 20, 30, 40 שנה,
לרצות אנשים אחרים. אתה מנסה להיות בסדר כל הזמן עם כולם. נכון? אתה, כן, שלא יחסו, שלא זה, מה יגידו, ואז פתאום אתה מגלה שאתה חי חלק ניכר מהחיים שלך, קונה את רוב הכסף שאתה מוציא, אתה מוציא על מה יחשבו עליך. לא על מה אתה רוצה באמת. על איזה זהות יצרת לאורך כל השנים האלה. זה, אתה מתחזק זהות. עכשיו זה אחד הדרכים לראות שבעם הוא כזה, זה אם הדבר הראשון שעבר לו בראש, זה אני לא כזה. שבן אדם אומר לי אני לא כזה, הוא הכי כזה. בדיוק. כן, זה הגנה. עכשיו, הקטע של, עזוב אם אנשים ידעו שאתה כזה. שזה מפחיד אותך, כי אתה חשוב לך מה אנשים חושבים. או אנשים שאומרים לי, לא אכפת לי מה אנשים חושבים, או שהם כותבים את זה בפייסבוק. הכי חשוב. או שהם עושים סטוריז. עכשיו, אם אתה עושה סטורי על זה שלא חשוב לך מה אנשים חושבים, סימן שחשוב לך מה אנשים חושבים, נכון? כי כתבת את זה בסטורי שלך, אתה רוצה שיביעו דעה. פרסמת את זה בסרטון, או... כן, בדיוק, הקטע של זה. אבל כאילו, הנקודה של זה, זה דבר ראשון, אם אתה... דיברת על אותנטיות, על בידול, דבר ראשון שחשוב לי לעשות, זה להבין את העולם דרך נקודת המבט של הלקוח שלי, וזה קשה. למה זה קשה? אם אני אגיד לך, סבתא, על מי אתה חושב? על סבתא שלי. לא על סבתא שלי, נכון? נכון. זאת אומרת, כל אחד חושב על עצמו, הוא רואה את העולם דרך הכאב שלו. אנשים שמדברים איתי, לא קרה שמישהו אמר, תשמע, אני רק רוצה לוודא שזה שאני מבקש, נגיד, הנחה, או זה שאני מבקש לצמצם שעות, זה לא אומר שאני לא מעריך אותך. לא קרה, לא אמרו לי אף פעם. אנשים אומרים, עושה לי הנחה, נו, תוריד מחיר, נו. נכון, כזה. מה אכפת? זה לכל דבר. מה אכפת להם איך אני מרגיש, נכון? עכשיו, העבודה שלהם זה לקבל כמה שיותר, אכפת להם איך. אז הנקודה שלנו בתור נותני שירות, זה להבין את זה, לא להעלב, לא לריב, אלא לקבל את זה שאנשים עסוקים בעצמם, ולבנות את האסטרטגיה בהתאם, את הסיפור בהתאם. עכשיו, שאתה אומר בידול, מה זה אומר בידול? בידול זה לא לעשות מה שחשוב ללקוח, ובידול זה לא להיות שונה. זה מה שאנשים חושבים. בידול זה אומר להיות שונה במשהו שחשוב ללקוח. אז אנשים חושבים שאם כולם הולכים ימינה, גם צריך ללכת, אתה רק תלך שמאלה, שונה מהנוף. עכשיו, לפעמים זה עובד, לפעמים לא, כן? יש זמרת מפורסמת, פעם הייתה, כן? סינדי לאופר. ושאלו אותה מה סוד ההצלחה שלה. היא אמרה, הסתכלתי מה כולם עושים ועשיתי ההפך. שנות ה-80 היא הייתה כוכבת. הקטע של, נגיד, שלדון אדלסון, כן? טייקון הימורים, יהודי, וכו', כן. ישראל היום זה הבייבי הישראלי שלו. זה הצ'ריטי שלו, כן. העסקים שלו זה קזינו ובתי מלון. ושאלו אותו, מה הדבר הכי חשוב להצלחה? אז הוא אמר, תהיה שונה, מאוד מאוד שונה. עכשיו, זה מאוד חשוב, להיות שונה. מה הוא עשה בקזינו שלו? אז תסתכל על כאילו, יש לו קזינו למשל, יש לו קזינו במקאו. כן, שזה משהו מדהים. כן, מקאו זה טריטוריה שהייתה פעם של פורטוגל, עכשיו שייכת לסין, יש שם אנשים הם קצת לא טיפוסיים לסין, כי זה גם אנשים נחמדים, והם גם סינים, כאילו שזה מוזר, אבל הם מאוד מאוד שירותיים, זה יוצא דופן. ויש שם את כל ההימורים בסין, זה כאילו שם, זה הלס וגאס שלהם. ואתה מגיע לשם או מגיעים מסין, או מהונג קונג עם מעבורת כזאת. הוא בנה שם, כאילו, קזינו כל כך מפואר, שהוא כמעט התמוטט בגלל הסיפור הזה. משהו מדהים. עכשיו זה מכונת כסף, זה מפלצת. ואתה מגיע לשם ואתה מרגיש, כאילו איפה לס וגאס בכלל? כאילו זה מפואר בצורה מדהימה. אתה חייב שיהיה כזה וואו, שיהיה וואו פקטור, שוב, תלוי בעסק, כן, במקרה שלו. עכשיו, אם כולם מנסים לעשות משהו שהוא נורא נורא יקר, תעשה את הזול. אם כולם עושים טווח קצר, תעשה טווח ארוך. אם כולם מנסים לך למכור לך ריטיינר, תמכור לפי שעה. תמצא את הדברים שאתה שונה בהם, שאתה מיוחד בהם. ובמיוחד אם אתה יכול, לשלב כמה דברים ביחד. לא לעשות רק דבר אחד. תן לי דוגמה. תראה, כל חברה שאתה רואה שהיא מצליחה בתחומה, לאורך זמן, היא עושה כמה דברים מיוחדים שונה. כן, עכשיו, בעולם של שירותים, תחפש כאילו דברים שהם מעניינים, ושאתה אומר, רגע, זה לא הגיוני שלא העתיקו את זה, או שלא חיכו את זה, או כאילו, אתה מסתכל על זרה, על איקאה. זרה ניסתה להעתיק את עצמה ולא הצליחה.
עזוב, בוא נגיד החיפושית. החיפושית של פולקסווגן. מרימה בך חיוך עכשיו, שאתה יודע, רואה אותה בצומת. כן. גם יש לה את הצורת חיוך. מ-1938 עד היום יוצרים את הדגמים האלה, וניסו המון לחכות אותה. גם אם זה פיאט 500, גם אם זה, אתה יודע, איזה קופה כזה אחר. כן. למה זה לא באמת עבד להם? זאת גם שאלה. שהחיקוי לא מספיק מוצלח. לא, תראה, מה שהם עשו שם, הם עשו שם אוטו מיוחד, אבל כאילו, הקהל שלך הוא לא כזה של... לא. הוא לא יצרן מכוניות. הוא לא יצרן מכוניות, הוא לא. כן, כן. הישראלי האולטימטיבי לא יצרן מכוניות. הייתי מסתכל על כאילו נגיד, איזה פקטור מאוד חשוב לי להבין על לקוח. מה שנקרא Customer Insight. אחד הדברים שהייתי רוצה, שחשוב להבין, זה אם אתה מתעסק בתחום של טיפולים, אם אתה מתעסק בתחום שקשור לרפואה, לא משנה אם זה עכשיו זה רפואת אור, או משהו שקשור למין, או זה. אם אתה מתעסק בכסף למשל, דברים של כסף, פסיכולוגיה, כן. הפקטור מספר אחד שמונע מאנשים בכלל להגיע אליך, קשור לבושה. עכשיו, הבושה זה לא בושה ממך באמת, זה לא, כי אתה איש מקצוע. נכון. ועכשיו שזה כמו שנגיד, אם מישהו עכשיו יבוא אליך ויגיד, תשמע, לוקאס, לא מבין כלום בשיווק, לא יודע, תציל אותי. כן? הוא עושה את הכובע של הבושה. אין לאנשים בעיה להגיד את זה. אבל להרבה מאוד אנשים יש בעיה להגיד, בוא'נה, עכשיו אם אני עכשיו הולך למתכנן פיננסי. כן, אני עכשיו צריך להראות לו עובר ושב. אז פדיחות, מה עכשיו? איזה פדיחות. כאילו, אני מכיר את הבן אדם, הוא חושב שאני תותח, ואז עכשיו יראה שאני אפס. לא, עזוב. ואנשים נשארים בבור שלהם. עכשיו, מה עושה אבל אותו יועץ פיננסי, לדוגמה? איך הוא מביא לקוח? עכשיו, נגיד, מגיעים אנשים לרופא עם איזה מחלה מגעילה, או שאתה מגיע למטפלת בציפורניים שלך עם פטרת. עכשיו, זה העבודה שלה. בדיוק, אבל אותך זה מביך, אבל כאילו, הם מסתכלים על זה בתור משהו מעניין אפילו. וברגע שאתה מתיישב, הדבר הראשון, איך היא לא ניגלת, אתה אומר לעצמך. אבל הם נהנים מזה. או אותו אחד שאתה בא ואומר לו, אתה עובר ושב, איך הוא לא תופס את הראש. אז הם לא... הוא רואה את התוצאה הסופית איתך. הם לא מסתכלים עכשיו, אצל הלקוח בראש, הוא אומר, בוא'נה, אני אשב מול הבן אדם, אני אראה לו על מה אני מוציא כסף, ויגיד לי שאני אידיוט וירד עליי. עזוב, לא רוצה. עכשיו, פה, הנקודה שלך, זה אומר שתשים לב שהדבר שפוגע לך הכי הרבה במחירות, זה משהו שהוא לא אשמתך בכלל. הוא לא קשור לאיכות השירות שלך, הוא לא קשור למחיר שלך, הוא קשור לאיך אנשים תופסים את הקטגוריה. אז אני אגיד לך יותר מזה, אני חושב שאתה תופס קטגוריה ספציפית, לא משנה עכשיו, עסקי, מנטלי, קוסמטיקה. כשאתה נחשב ויוצר לעצמך אוטוריטה באותו תחום, יותר קל לגשת אליך, ולחשוף, לא משנה אם זה את הרגל, עובר ושב עכשיו, או את הצלקת שחווית בטראומה כאימון מנטלי, ואז יותר קל ליצירת אוטוריטה בדרך, ואז אתה כאילו מוכר לבן אדם את התוצאה של התמונה הרצויה אצלו, באמצעות השירות שלי. אני חושב שמה שאתה רוצה לעשות, וכאילו, יש הרבה מקרים שהאוטוריטה לא מספיק. זאת אומרת, זה שאתה איש מקצוע, זה עדיין לא אומר שיפנו אליך, כי עדיין אנשים חושבים שזה לא בסדר שהם לא יודעים את זה. ואז התחרות הכי גדולה שלך לפני שבאים אליך, זה גוגל, זה לשמוע את העצה של החבר, ואז הוא גם בא עם סטיגמות על התחום, על פה, על שם. עכשיו, כאילו, כשאתה אמרת את זה, עשית פרצוף כזה, והמטרה שלנו זה לקבל את זה בשוויון נפש. לא לכעוס שמישהו כזה, להבין. אנחנו לא בעסקי החינוך, אנחנו בעסקי השיווק. העבודה שלנו זה להבין ולקבל את זה. אם עכשיו יש גאות בים, זה לא טוב או רע. זה נתון, יש גאות. אני לא כועס על זה שיש גאות, נכון? אם עכשיו יש ירח בשמיים או שמש, אני לא כועס. זאת המציאות, כן. בדיוק, אז אני עובד עם מה שיש. עכשיו, אם אנשים מתביישים, העבודה שלי זה להראות להם שיש הרבה אנשים שהתביישו ונפגעו מזה, ומצד שני, הרבה אנשים שהתגברו על המבוכה הזאת וגילו שזה סתם שטויות. סטורי טלינג. כן, עכשיו אני מראה להם שיש אנשים אחרים שחוו. עכשיו, מה זה סטורי טיילינג? אחד הכלים שאנחנו משתמשים זה כדי להראות לך מה אנשים אחרים עשו באותן נסיבות. ואז אני בתור הלקוח לומד מזה, הלקוח פוטנציאלי, אני לומד מזה ואני מבין מה אני רוצה לעשות, מה נכון לי. ואז פתאום אני יכול לשנות פרספקטיבה. אני יכול להראות לך משהו אחד שהוא נראה לך בתור, נגיד, בכל סיטואציה. כן? שאתה עכשיו מציע שירות, ואתה אומר, נגיד, מחיר. לא משנה. 1,000 שקל לשעה. עכשיו, בעם יכול לחשוב, רגע,
זה יקר, זה הרבה כסף, או שהוא יכול לנסות להעריך כמה הכנסות הם מייצר לו. עכשיו, בכל רגע נתון, אנחנו מתמקדים או בזה, או בזה. אנשים תמיד אומרים לך שהם עושים גם וגם, הם לא. הם מתמקדים או בכמה זה עולה לי, או במה זה נותן לי. כמו תן וכך. האנשים הם או בעולם של יעילות, או בעולם של אפקטיביות. למשל, אם אתה עכשיו מוכר הרצאות, מה יותר קל למכור, הרצאה או סדנה? למי? כאילו, מי הלקוח קצה של יישוב, אתה מבין? לארגון. לארגון? כן. הרצאה אחת? הרצאה יותר קל, גם אני אקבל יותר כסף. עכשיו, למה זה? כי ב-HR יושבים אנשים שהם לא יודעים מה ההרצאה נותנת. הם יודעים שצריך הרצאה, הם יודעים שצריך נושא כזה, שזה יעניין את האנשים, אבל הם לא יודעים מה זה נותן בפועל. אז מה הם עושים? הם מודדים יעילות. איך הם מודדים יעילות? הם אומרים, אוקיי, ההרצאה עולה נניח 10,000 שקל, יש לי 200 אנשים, 50 שקל לראש סבבה. מחיר טוב. עכשיו, אם יש לי סדנת מחירות סופר מתקדמת, שיכולה לשדרג את אנשי מחירות, לא מעניין, כי אתה אומר לי, רגע, יש לי 10 אנשי מחירות, 10,000 שקל, שאני יוצא 1,000 שקל לבן אדם, אתה לא נורמלי, זה המון כסף. זאת אומרת עכשיו אנשים הם או אנשי יעילות או אנשי אפקטיביות. עכשיו, מי שלא מבין את מה הוא קונה, מתמקד ביעילות, במחיר. עכשיו זה כאילו, אתה אומר, כן, אבל זה לא נכון, זה כן נכון, זה כבר החינוך שלך, תצא מהחינוך. ככה השוק הזה עובד. עכשיו, אלא אם כן, אתה יכול להראות לו מה התוצאות שמישהו אחר יצר עם הסדנה שלך. או שבוא נתחיל עם הרצאה, ואז אין ברירה, חייבים להתקדם לסדנה, כי הבאנו להם כל כך הרבה ערך בהרצאה, אז מה נביא להם בסדנת המשך? הם יתקדמו איתך לסדנה, אבל יגידו לך, תעשה לי הנחה. אתה לא תמכור להם את הסדנה במחיר גבוה כמו של או יותר מהרצאה. No fucking way. אפרופו אמרת חינוך לקוח. יש לי חבר שהוא קמפיינר על, אוקיי? והוא בא ואומר לי פעם, תשמע, באתי לו עם איזו הצעה של מישהו לקוח, תחום מאוד ספציפי, אני אגיד אותו ככה בשוטף, שפת גוף. ישבנו. אני, הוא והשפת גוף. טוב, ואז הוא בא ומשכנע את השפת גוף, מי שעוסק בשפת גוף, הוא אומר לו, תשמע, אני לא יכול לספר את הסיפור שלך, מסיבה מאוד פשוטה. אני לא יכול לשכנע בן אדם שהוא צריך את זה, כי זה לחנך לקוח מאפס. זה לא אנגלית. אנגלית, אתה יודע למה אתה צריך. לומדים את זה בבית ספר, פה, שם, אבל אם אני אגיד לך שיביא לי הרבה יותר כלים עכשיו, ללמוד שפת גוף, ולדעת מי עומד מולך, ולראות את ביבי ופוטין מחזיקים ידיים אחד עם השני, כמה זה יבוא בו אחרת לבן אדם. ולחנך שוק בדבר כזה, אפרופו תחום מסוים וחדש, זה קשה מאוד. אני לא חושב שזה לא אפשרי, אבל אתה יודע, יש משפט... כאילו לוקח לו הרבה זמן, הוא אומר, עד שיבין. יש משפט של ציטוט של ז'בוטינסקי, שהוא תמיד אמרו לו, קשה, קשה, קשה. אז הוא אומר, אם זה קשה, סימן שזה אפשרי. זה בטוח. זהו, עכשיו, הנקודה של, אתה יכול לקחת את אחד, אני יכול תמיד לבחור את הדרך ההפוכה, מה שנקרא. מה זה אומר? אתה עכשיו אומר לי שפת גוף, זאת אומרת, זה קשה לשכנע אנשים ששפת גוף זה דבר טוב. אני אשאל אותך הפוך. כן? האם אתה חושב שלרכוש מיומנות של לקרוא שפת גוף של בעם אחר, להבין טונציה של בעם אחר, לראות סתירות בין המילים לשפת גוף, ולדעת להעביר את עצמך בצורה אופטימלית, האם אתה חושב שיש נסיבות שהיכולת הזאת לא תועיל לך? בן אדם לא יגיד את זה, כי שפת גוף זה שפה בפני עצמה כמו אנגלית. אז זאת אומרת, אם זה כן, זאת אומרת שזה כן מועיל לך. כן, אז אולי זה קשה כמו שאמרת, אבל אפשרי. אז אתה צריך את זה. עכשיו, בוא תראה לי סיטואציה שבה זה שאתה מבין, שאתה יודע לקרוא שפת גוף שבהם אחר, זה לא מועיל לך. אין בן אדם שיגיד שלא. בסדר? אז אני לא חייב למכור את החיוב, אני יכול גם למכור את היעדר שלילה, כן? כן. אז כאילו, אני אומר, גם אם משהו קשה, תחפש כיוון אחר, זווית אחרת. לפעמים, אגב, יש יותר מאחת. אם אני עכשיו חוזר רגע לסיפור של הגיבור וכאלה, נגיד במצב של היום 2024, לאיזה כיוון של סיפור הכי כדאי להתחבר, גם אם זה ברמה של קונפליקט, של תמונה עדכנית, כמו שאמרנו, של הגיבור. כן, סיפור שאני מאוד אוהב, שהוא סיפור מאוד פרקטי, זה נקרא סיפור מחירות. מה אומר סיפור מחירות? אומר, אח שלי, אני לא רוצה לשמוע את ההיסטוריה שלך, אתה לא מעניין אותי, אתה לא חשוב לי. לא רוצה לשמוע איך התחלת את העסק, וזה whatever. לא מעניין אותי.
בוא תראה לי שיש לך, כאילו, מה שזה עושה, זה מתמקד בבן אדם, בלקוח. סיפור בחירות עובד ככה. אנחנו מתחילים בבעיה. אני מספר לך מה אתה חווה. ואתה אומר לי, וואלה, נכון. אחרי זה אני אומר לך, אוקיי, מה האלטרנטיבות שעומדות בפניך? מה אתה יכול לעשות? 1, לא לעשות כלום. 2, לקחת איזה פתרון כזה חצי אפוי. 3, לקחת את הפתרון שכדאי לקחת. כן? מהסוג שאתה מוכר. אוקיי, אבל איך אתה בוחר? איך אתה מבין מה נכון? פה אתה צריך לחפש את הקריטריונים הבאים. 1, 2, 3, 4, 5. ועכשיו, אם אתה מחפש פתרון אור, אתה יכול להמשיך לחפש בשוק, ואתה יכול להסתכל על מה שאני עושה. כי זה בדיוק מה שאני עושה. ואז אתה מציג את הפתרון שלך. עכשיו, הסיפור... לתת לו אלטרנטיבות שונות. 1, 2, 3, 4. קודם כל, לדבר על הבעיה, 2, אלטרנטיבות, 3, קריטריונים, ורק אז אתה מדבר עליך. עכשיו, מה קורה פה? הפוך בדרך כלל. בשלושה הראשונים. אני ככה. מה קורה יש סטטיסטיקה מדהימה, אני עובד עכשיו עם חברת סטארט-אפ, הם מתעסקים בעולמות ה-B2B, כן? טכנולוגיה. איזה נתון גילינו, מעניין, שיותר מ-40% מהמכרזים שיש בעולם ההייטק, זאת אומרת שחברות מבקשות הצעת מחיר, ומנהלות תהליך של בדיקה וטסטינג וכו', תהליכים מאוד יקרים, 40% בסוף לא קונים כלום. רק בדקו את השוק. לא שהם לא קונים ממך, הם לא קונים כלום. עכשיו, הם לא בדקו את השוק גם, מה שקרה שהם ניסו לקבל החלטה, ולא הבינו איך להחליט. עכשיו, כולם עסוקים בלספר, שלי יותר טוב, בסוף הלקוח לא יודע איך להחליט. עכשיו, שאתה לא יודע איך להחליט, הלקוח זה לא החברה, זה בן אדם שעובד בחברה. עכשיו, אם הוא יבחר לא טוב, מה יקרה לו? ביי. בדיוק. הוא ייכנס לבעיה, תהיה לו בעיה בקריירה, בוא נאמר, כן? לא בכך יפטרו אותו, אבל תהיה לו בעיה בקריירה, בעיית מוניטין וכו'. אז מה הוא עושה? הוא אומר, אוקיי, אם לא ברור לי מה לעשות, אז אני אלך לבוס שלי, אגיד לה, תשמע, לא נראה לי שעכשיו זה הזמן. והבוס שלך יגיד, אוקיי, זהו. וכל השעות עבודה ששרפת שם, $100,000, כפרה. עכשיו, תחשוב על הזמן של הספקים. למה הוא התבזבז? כי הם היו עסוקים בלהיות יותר טובים מהשני. זה מה שאנשים עסוקים. והדבר הראשון שאתה צריך לעשות, בעיניי, כן, זה ללמד את הלקוח שלך איך לקנות. והחברות הכי מצליחות בעולם, הם לימדו את הלקוחות שלהם לקנות בצורה אינטואיטיבית. אתה לא מבין שהם עשו את זה, אבל הם עשו את זה. כשאתה נכנס לזרה, אתה לא מבין, אתה לא יודע מה זה fast fashion, כן, שזה הקונספט שלהם. אבל אתה כן יודע שאם אתה נכנס לזרה ולא קונה, אם תיכנס עוד שבועיים כבר לא יהיה את הדברים שראית. נכון. אתה יודע שאם תקנה, לחברים שלך לא יהיה את זה. כי הסיכוי שהם ייכנסו באותם שבועיים ויקנו, הוא קלוש. מזכיר את הסיפור של נספרסו עם ה-Limited Edition. בכל חנות של נספרסו שאתה תיכנס, יש להם, לא משנה, את כל הקפסולות הפופולריות שאתה יכול לשים באתר, ויש להם Limited Edition, בקופה. אוקיי? עכשיו, הבחור משכנע אותה, כבר קנית את מה שאתה אוהב. הוא בא לך עם הקפסולה, תקשיב, זה Limited Edition, זה נוסחה אתיופית ברזילאית בשילוב, תקשיב טוב, קפה טורקי ישראלי, זה חתיכת סטורי טלינג. עכשיו אתה כבר בממילה, בירושלים, אתה יודע, בקניון. אתה אומר, יאללה, ניקח. כן, ההוא בא עם חליפה, מי ממו. תחשוב איזה סטורי טלינג שנמשך לפחות 72 שעות, כי אתה קונה רק שרוול אחד של 10, ואתה יודע שמחר אתה מארח בן אדם אצלך בבית, ואז אתה מביא לו את התערובת הזאת. את המשהו המיוחד הזה. אתה מוכר לו פרסטיג', סטטוס, בלעדיות, לימיט אדישן במלוא מובן המילה, וזה סטורי טלינג קטן, שכל עסק יכול לעשות היום. שים לב אבל שזה משהו שקשה לעשות בשירות. אלה דברים שאתה עושה במוצר. בעולם של שירות יש לו הרבה מאוד מורכבויות, קודם כל, כי אני לא יכול לעשות את הדברים האלה. אני לא יכול להגיד, כמות מוגבלת. אחי, אתה פה. כן, אתה יודע, אני רואה כאלה. יש גם עניין של, אל תשכח, שאתה בא על עסק, ואני אומר לך, לא, יקר. אני לא אומר לך שהמוצר שלך יקר, אני אומר לך שאתה גנב, שאתה לא שווה את הכסף. זה מעליב. זה מעליב. עכשיו, אנשים אומרים לך, כן, לא צריך להיעלב. יכול להיות שלא צריך, אבל נעלבתי. אז הנקודה היא לא עכשיו לחנך שוב פעם, להגיד לא צריך, כן צריך, אלא לחשוב על זה שיש פה מורכבות, ואני צריך גם ללמוד בתור בעל עסק, איך לא לשים את עצמי במצב שאפשר גם להעליב אותי,
אז צריך להתגבר על זה, בקיצור. דיברנו על מכוניות. זה מורכב מאוד. דיברנו על מכוניות, דיברנו על מקדונלדס, דיברנו על חולי וכאלה. ואתה יודע, כל כמה שנים מותגים מוכרים לנו דברים אחרים. אתה יודע, זה התחיל מרכב, מה זה עושה, מה זה גורם לי, לאן זה מוביל אותי, מי ממו. היום אנחנו בנושא של השתייכות. בשנים האלה השתייכות, לך יכול להיות סמסונג, לי יכול להיות אפל, אנחנו נריב ונתכסח, נכון? אתה מאמין ברכב חשמלי טסלה, אני מאמין עכשיו במשהו אחר. הנושא של השתייכות עכשיו בתור מותג, דווקא לנותני שירות, זה מאוד מאוד חשוב, כי אתה אומר, אני לא יכול למכור לימיט אדישן, אבל אני יכול למכור לו, אני בתהליך אצל. בשביל להגיע לרמה כזאת, אתה צריך להיות מאוד מאוד ידוע. לא תמיד זה מה שנכון לאנשים לעשות, זה אסטרטגיה אחת, אבל בוא נגיד, יש לך ספקטרום של אסטרטגיה, יש לך מנעד, וכל אחד צריך לבחור את מה שנכון לו ומה שמתאים לו. עכשיו, אם אני עכשיו, לא יודע מה, נגיד, מטפל רוחני, אז כן, הקטע של מה שאתה מדבר עליו הוא מאוד חשוב, כי זה כזה סוג של... אני עכשיו בתהליך רוחני אצל... כן, זה משהו שהוא מאוד מאוד אישי, זה מאוד מאוד אימרסיב, אני נטמע לתוך זה. שים לב שזה קורה זה טאץ', כמו שאתה אומר. כאילו, אתה יכול לראות בעלי עסקים היום, או one man show זה, שאתה יודע מי אחראי לו על משהו כזה או אחר. שזה דווקא כנותן השירות. עכשיו, זה יכול להיות, יש מקומות, אבל שזה קשורים לזהות שלי. אבל מי יועץ המשכנתא שלי, לא כזה אכפת לי. לא. עכשיו, יש הרבה מאוד מקצועות שלא כזה אכפת לי אם אתה מספר אחת בעולם. כן, אני לא צריך את המספר אחת בעולם, אני צריך מישהו שנוח לי. עכשיו, רוב האנשים, רוב מה שהם קונים, הם לא מחפשים לא את הכי טוב, לא את הכי זול, לא את הכי בשום דבר. כן, מה שהם רוצים, הם רוצים להרגיש נוח. הם רוצים להרגיש בטוח, עכשיו אתה מסתכל לפי המקרה, כן? זה לא משהו שהוא גורף לכולם, אבל תסתכל שהדברים שחשובים לנו, זה לא הדברים שאנחנו אומרים. אתה יודע מה זה נוח בעיניי במצב כזה כנותן שירות? אני לא יכול היום לקחת שירות ממישהו, או חברה יחסית קטנה, בינונית, שאני צריך להתקשר ל-03 או ל-077 לבקש משהו מהבן אדם. למשל, זו דוגמה טובה. תקשיב, זה לא נוח בשבילי בכלל. שבארבע אומרים לי, זה, הוא מדבר מחר. כן, שעורך דין, נגיד, לא מוכן לתת לך את הוואטסאפ שלו, ואתה בעם שאוהב שירות, שאוהב יחס אישי, אז זה יפריע לך. מצד שני, אתה יודע, בעם גם יכול, בתור נותן שירות, להציב את הגבולות. עכשיו, במקרה הזה הוא צריך לתת ערך אחר, שהוא לא שירות. כן, בדיוק. זאת אומרת, הוא צריך לתת משהו אחר, שכן יפצה על זה שהוא לא מוכן לתת את הטלפון האישי שלו. אז הנקודה זה לא שיש תשובה אחת נכונה, זה מאוד תלוי. אתה עכשיו, קח דוגמה, כן. אני על זה, אבל יכול לפסול כביכול נותן שירות. אז אתה יכול לפסול, ומישהו אחר זה לא יפריע לו. כי נותן שירות ייתן לו משהו אחר. תן לך דוגמה. תחשוב רגע, האם אתה מרוצה מהבנק שלך? XYZ, אני חושב שהיום בישראל, לא. 80% לא. זאת, אתה לא מרוצה, אוקיי? רובנו לא מרוצים. מחברת התעופה שלך אתה מרוצה? תמיד אתה תראה איזה... אני לא אומר לך מי, אתה, בלי להגיד שמות. יש יותר טובות, כזה. מהסופרמרקט, אתה מרוצה מהמחירים בסופר? בכלל לא. אוקיי. עכשיו, תחשוב על זה, כל העסקים האלה שהזכרתי, זה עסקים ששווים מיליארדים. הם עושים הרבה מאוד כסף. נכון, הם מגלגלים מחזורים עצומים. והם לא סחבקים איתך לפי הרצונות שלך. בדיוק. אז זה אומר שאני לא חייב להיות נותן שירות טוב, אני לא חייב להיות טוב במה שאני עושה, אני לא חייב לתת מחיר טוב, ואתה עדיין קונה. כן, כי זה, כאילו, המציאות יותר מורכבת מלהיות יותר טוב ויותר זול. פה עוד הבאת, אתה יודע, כאלה אופציות של בחירה. תחשוב תחנות דלק, כולם אותו מחיר אחיד. מה האקס פקטור של אותו תחנת דלק? המיקום שלה. עכשיו, תחנות דלק זה דוגמה, יש לך סוכני ביטוח, כן? אנחנו רוצים שירותים. מה ההבדל בין סוכני ביטוח? היום אני אגיד לך, סוכן ביטוח או רואה חשבון. רואה חשבון שאומר לך, תקשיב, זה מספר וואטסאפ, אתה שולח את ה-PDF של החשבוניות, זה בינגו. הנוחות הזאת. עכשיו, יש סוגים של לקוחות, כן? אתה תיארת לי עכשיו לקוח קטן. יש, בעולם של ראיית חשבון, יש בעיה קשה מאוד, כן, בתחום של להכין דוחות. כן, חברות ציבוריות מתעכבות בהגשת דוחות כי אין רואה חשבון. למה? כי יש חלקים בעבודה של ראיית חשבון שהם חלקים מאוד מאוד סיזיפיים. שעות על גבי שעות, שאפילו בינה מלאכותית לא תפתור את זה. עכשיו, אנשים נמאס להם לעשות את זה. עכשיו, גם אתה מציע להם הרבה כסף. דוחים את זה. אתה מציע להם הרבה כסף, הם לא רוצים לגעת. למה? כי זה מתיש.
עכשיו, תחשוב, יש לך 3 חודשים בשנה, שאתה חוזר הביתה, כאילו ב-2 בלילה, וקם בבוקר עוד פעם מההתחלה, כמו מכונה. וזו עבודה משעממת, נוראית, סיזיפית. עכשיו, אתה מתחיל להיות רובוט, והמקומות האלה, יש פה איזה סיפור הוא יכול לספר עורך חשבון? לא, אבל יש שם גם הזדמנויות. לא, זה לא נכון. אני אומר, בכל מקום שיש כזה דבר, יש גם הזדמנות. כן, יש הזדמנות לחדשנות טכנולוגית, יש לך הזדמנות פה לחדשנות שהיא שיווקית, של מודל עסקי. תסתכל, יש הרבה מאוד סוגים של חדשנות. חבר שלי עשה את זה, עורך חשבון. אח שלו ממש מתעניין בבינה מלאכותית וכאלה, הוא היום יצר חשבת שכר לחברות וזה, כאילו בינה מלאכותית. אתה רואה מחשב אצלו כמו פה, עושה את הכל אוטומטי. אוקיי, זה מעולה. מדהים. הבן אדם רק צריך להזין, קובץ אקסל של שעות, הכל אוטומטי. מעולה. אז זה, עכשיו, קח דוגמה למשל, כי תסתכל על עולם המוזיקה, מה הוא עבר תהפוכות. היה לך 5 חברות תקליטים ששלטו בשוק. כל העולם. 5 חברות. כן. ואחרי זה הגיע סטיב ג'ובס עם האייפוד. כן, והספוטיפיי. ואמר להם, למה אתה קונה, אמר לציבור, למה אתם קונים את השירים שלכם בדיסקים? אתם רוצים רק שיר 1 או 2. תבחרו לכם את השירים שאתם אוהבים, תעשו פלייליסטים, תשלמו $1 על כל שיר, שחקו אותה. ואנשים גם קנו את החומרה שלו, וגם קנו את השירות דרכו, את המוזיקה. שזה שינוי התנהגות באמצעות מוצר, לדוגמה. ואחרי זה הגיע ספוטיפיי. עכשיו, מה ספוטיפיי עשתה? אותו דבר, כאילו, היא הביאה חדשנות עוד פעם, כי בשני המקרים זה היה חדשנות של מודל עסקי. עכשיו, באפל גם היה חומרה, כי זה חברת חומרה, אבל יש גם טכנולוגיה שם. אבל החדשנות העיקרית פה הייתה במודל העסקי. את הסדרה של ספוטיפיי בנטפליקס ראית? טרם. מומלץ ביותר. נקרא פלייליסט. יש לך 8 פרקים, כל פרק עוסק במישהו אחר בהיררכיה של החברה הזאת. הוא נופל, אני אתזכר פה פרק של המתכנת. הוא בא ואמר לו, דניאל האק הבעלים, אני, תקשיב טוב, רוצה שמרגע של לחיצת כפתור תהיה על אני רוצה לשמוע את המוזיקה, כי זה נושא של הזרמת מוזיקה, אתה יודע, האינטרנט וזה, אתה תלוי בזה. שים לב, אתה לוחץ, בום, מתחיל. המתכנת סיפור אמיתי, בא ואומר לו, תשמע, זה לא אפשרי, מסיבה מאוד פשוטה. האוזן האנושית לא יכולה להכיל את מהירות האור והשנייה שאתה רוצה שזה יקרה. הוא אומר לו, מה שאמרת לי לפני זה, ז'בוטינסקי, אם זה קשה, זה אפשרי. עשו את זה. שים לב, היום ספוטיפיי זה הדבר הכי מהיר שיש. וזה באמצעות זה שטכנולוגיה. וזה חוזר למה שאתה אומר. אז היום אולי הדפוס שינוי התנהגות באמצעות מוצר, סלש, שירות, שם זה קם ונופל. אפשר הרבה מאוד, כאילו, מה שאני אומר, זה אומר שיש הרבה מאוד דרכים להצליח. תסתכל מסביב, יש, אתה יודע, סתם בדרך לפה, ראיתי חברה שמוכרת כספומטים. זה השירות שלהם. ואתה, כאילו, בוא תתחרה איתם. תגיד, אי אפשר, בדיוק. מזכיר לי את הסיפור על המעליות. אז אני רוצה למצוא עסק שלא רק שהוא טוב, שהוא נותן שירות, שאנשים יסתכלו עליו ואומרים, אין סיכוי, לא יכול להתחרות איתו. ארנק, היום הכל בטלפון שלך. אפל פיי, זה, שילמת. אבל אתה לא אפל. אז אני אומר, בוא תחשוב מה אתה יכול לעשות, כן, שרובנו לא יכולים לעשות שימוש בטכנולוגיה, או לא יכולים כאילו להפוך את המוצר לטכנולוגי. איך אני כן יכול להפוך להיות משהו שהוא יוצא דופן. ואני אומר, המפתח לזה בעיניי זה להבין מי הלקוחות שלי. ואני יכול להגיד לך איזה מילים לא להשתמש. אם אתה משתמש במילים של כולם, הכל, זה הדבר, זה הדרך, ממוצע, אתה תיכשל. זה מה לא. מה כן? זה מה לא. כאילו, מה אני אומר? מה שאתה צריך לחפש, קודם כל, זה אנומליות. מה זה אומר אנומליות? דברים שלא הגיוניים. שאתה אומר, לא הגיוני, למה שמישהו יעשה את זה? זה מעולה. כן, עבדתי עם חברת כרטיסי אשראי, ועבדתי עם האנליסטים שלהם, על דאטה סטורי טלינג. והסתכלנו על זה, אני צריך להציג סיפור להנהלה. עכשיו, הסיפור לא משתנה, כי אני מציג את אותם נתונים כל הזמן. כן, כי אתה מציג את הממוצע. אתה מציג לי גרפים של כל ישראל, כאילו זה... אתה צריך להציג לי את הדברים בקצוות, כי שם נמצאות הזדמנויות צמיחה.
אומר לי, מה למשל? אז בוא נחפש. וחיפשנו ומצאנו שיש אנשים, לא כולם, אבל יש אנשים כאלה, שיוצאים לסוף שבוע, והם מבזבזים 15-20 אלף שקל. עכשיו, מה שמשותף לרוב האנשים האלה, זה לא שהם עשירים, אלא שהם אוהבים מוזיקה. והם נוסעים לחול לראות הופעה. או עכשיו הופעות מוזיקה, או עכשיו אנשים שאוהבים ספורט ונוסעים לריאל מדריד כל סוף שבוע. אותו קונספט, כן? עכשיו, תחשוב על הדבר הזה. מה האנשים האלה, מה הדבר שהכי מפחיד אותם שהם נוסעים לחופשה הזאת? שהתבטל האירוע לדוגמה. משהו שאתה יכול לשלוט בו, שאתה יכול לעזור בו. כן, אם מתבטל האירוע, אתה לא יכול לעזור. אבל... לתת ביטוח. הקטע שחשוב, תראה, אתה בתור חברת כרטיסי אשראי, אסור לך לתת שירות שהוא לא האשראי. אסור לך למכור מוצרים, ואתה לא עושה מה שבא לך. בטח לא להביא מתנות. יש לך רישיון. אבל אתה כן יכול לוודא שהם קונים את הכרטיס ממקור מוסמך. שזה לא ספסר, וזה לא רמאות, וזה לא מזויף. עכשיו, איך אתה עושה את זה? שזה תעודת ביטוח לכל דבר. איך אתה עושה את זה? אתה יכול לפנות עכשיו, נגיד, לחברות הכי גדולות בעולם. יש חברה אחת שמנהלת 70% מהאירועים בעולם. זה נקראת Live Nation. כן, יש להם נציגות גם בארץ. יש להם חברה, כן, חברה נהדרת, ענקית, מפלצת. יש להם באותה קבוצה את טיקט מאסטר. אתה אומר להם, בואו, אני אתן לכם איזשהו תשלום חודשי קבוע, ואני רוצה שאת ההופעות שאתם מוציאים, אני רוצה ש48 שעות תשמרו לי חבילת כרטיסים, שאנשים יוכלו לקנות בעצם ישירות לפני כולם. תשמרו לי, נגיד, יש לך עכשיו הופעה של ביונסה של 30,000 איש, תשמור לי 500 חתיכות. ואני אשלם לך לזה. ואני אמכור את זה במחיר הרשמי. אני לא מרוויח. אסור לי להרוויח. אבל מה אני מרוויח מאנשים? אחד, אני מוכר להם כרטיס שנקרא שם החברה, מיוזיק. לא רוצה להגיד את השם. ואז אני בתור חברת אשראי, אתה יודע אחד, יש לי כרטיס שאומר שאני חובב מוזיקה. 2, אני מבזבז הרבה כסף בחול הזה. 3, אם החברה נתן לי כזה שירות, אני לא אשאל אותם, תגיד, מה זה העמלות האלה? מה זה העמלות המרה האלה? מה זה דמי חבר האלה? נכון? כי הם נתנו לי שירות שאין בשום מקום. בדיוק. חוזר לפרסטיג' הזה. זה הקטע של התובנה, תובנת לקוח. תתחיל מהתובנה, ותובנה אתה תמצא אותה באנומליות, בדברים שהם חריגים, בדברים שהם שונים, בדברים שאתה אומר, מי מטומטם שמוציא 20 שקל בסוף שבוע? לא, זה לא הדרך. אתה לא תחנך אנשים איך לקנות. ותשים לב שהדגש הוא כל הזמן, הוא להתחיל באנשים, בלקוחות שלנו, בסגמנטים. שים לב שזה חוזר להשתייכות. אמרת כרטיס אשראי, X מיוזיק. אז קודם כל זה... הם עושים קהילות כאלה של כרטיסי אשראי. גם אם היום אם אתה בא, תדע לך, אני מכיר מישהו, ראיתי אפילו קבוצת פייסבוק של איזה בחורה, שהביאו לה, ל-12,000 אנשים שיש לה בקבוצה, הביאו לה כרטיס אשראי משלה. עם הלוגו שלה. למה? כמו שאמרת. ראות, כן. משהו כזה. כן, ראות תקני לי. משהו כזה, בדיוק. 12-40 זה כבר לא משנה. יש לה קבוצה חזקה מאוד, כי היא גם, היא מייצרת קניות באונליין. נכון, זה כוח קנייה. אתה בא עם כוח קנייה. כוח קנייה של 20,000 שקל לסיבוב. במקרה שלה זה לא תדמיתי, זה משהו שהוא מאוד מתבקש ומוצדק. מהלך טוב מאוד. כאילו, אז אני אומר, להתחיל בתובנת לקוח, לחפש את התובנה מגיעה מכל מיני אנומליות, מכל מיני התנהגויות חריגות, דברים מוזרים, דברים שונים, דברים שכאילו לא אמורים להיות, זה רמז טוב. אני אגיד לך דוגמה, הבת זוג שלי עוסקת בתזונה, אוקיי. רוב העסקאות שלה דיגיטליות, כמו שאמרת, תקשיב, בשעות לא שעות, 4 בבוקר, 1:30, 4:55, 6:15, ואתה יודע, עליתי על זה, זה רוב העסקאות האלה. אז תחשוב, אתה הולך אפילו עושה קמפיין, לא, רק בשעות האלה. תפסת את כולם. כן, אני פעם עבדתי עם חברה, מישהו שנתן פתרון לא משנה איזה, לענייני זוגיות. אז אמרתי לו, תפרסם, תעלה פוסטים במדיה החברתית, באינסטגרם, בפייסבוק וכו', אחרי 12 בלילה. הוא אומר לי, אבל אף אחד לא נמצא לא. קודם כל, נמצאים,
וכמעט כל מי שנמצא באינטרנט אחרי 12 בלילה, יש לו בעיה בזוגיות. או שאין לו זוגיות, או שיש לו בעיה בזוגיות. שזה המוצר, שזה השירות שנתנו. מה זה בסוף אקסקפיזם, אתה יודע, לגלול שעות? אתה יודע, אם אתה, עכשיו אני לא אומר שכולם כאלה, כי יש אנשים שיש להם הפרעות שינה, ובעיות בריאות, או שהם עובדים משפרות, אבל יש אחוז מאוד גבוה יחסית של אנשים, שאם אתה נמצא באינטרנט בשתיים בלילה, כנראה זה לא לקרוא על אופציות אקזוטיות בברזיל, או לא יודע מה, סכנאים ב-whatever. אתה כנראה מתעסק במשהו שקשור או לבריחמי, או... אני חושב שהרוב זה אסקפיזם. בטח בשעות כאלה. עכשיו תגיד לי, זה מה שאמרנו, מה כן לעשות, לאן ללכת, מה לא לקחת, כדוגמאות. מה הכוונה, מה לא לקחת? כמו שאמרנו, נורמלי, לא נורמלי, או תפסית נהגות כאלה או אחרים, כמו עכשיו כרטיסי אשראי. זה כן, לחפש את זה ספציפית בפינצטה. מה לא? אחד, אנחנו צריכים להסתכל על זה שרוב האנשים שמוכרים, חושבים שהלקוחות יודעים לקנות. אז המטרה שלנו בסיפור מחירות, זה בדיוק ללמד את האנשים לקנות. כי זה מה שדיברנו מקודם. האנשים לא יודעים לקנות. רוב האנשים, ברוב המקרים, לא יודעים לקנות את המוצרים. עכשיו, יש מוצרים שאתה יודע לקנות. נגיד, אתה מומחה נגיד שאתה אוהב מחשבים, כנראה שמחשב אתה יודע לקנות. אבל מכונת כביסה אתה יודע לקנות? מזגן? עכשיו, כן, כמה כוח סוס? טוב, איפה אני יודע? כן, ואז לפי מטראז' איזה סוס, אחי, זה מזגן? למה שיש שם סוס? לא יודע. אתה אפילו לא יודע מה לשאול. עכשיו, כנראה שאם תשאל משהו, זה תהיה שאלה לא רלוונטית. איך אתה קונה מקרר? איך אתה בוחר משרד יחסי ציבור? אין לך מושג. איך אתה בוחר מטפל? איך אתה בוחר פסיכולוג? אתה לא יודע. עכשיו, מה אתה עושה שאתה לא יודע? אתה בתור לקוח, מתחיל לעבוד לפי כללי אצבע. כן, עכשיו, בא לך לקוח, נגיד שאני בא לך למכור לך השקעה. אומר לך, תשמע, יש לי חברת השקעות, כן, אנחנו עושים תשואה מאוד גבוהה, בסיכון מאוד נמוך. חרטה, לא יכול להיות. מצד שני, מה אתה כן אוהב? שאני אבוא להגיד לך, שמע, יש לי השקעה בקפריסין, ואני מוכר לך את זה, 3 שנים ראשונות, השכר דירה שלך מובטח. איך הוא מבטיח השכר דירה? יש לי לקוח, עכשיו אפרופו סיפור דומה. כן, עכשיו, אם מישהו מבטיח לך משהו בהשקעות, זה דגל אדום. אני לא אומר שזה בלתי אפשרי, אבל זה כנראה לא נכון. וכנראה שמי שמבטיח את השכר דירה זה אתה לעצמך. זאת אומרת, אתה קונה נכס ב-140 ששווה 100, או משהו כזה, ואתה משלם לעצמך את השכירות ב3 שנים ראשונות, ואתה רגוע. בשנה הרביעית אתה תגלה שוואלה, אין שוק, אין סוחרים, אין זה. כל התקופה גם הדירה לא הוזכרה בכלל, או שהוזכרה מדי פעם, ועכשיו יש לך גם בעיות צנרת, כי הם לא זרמו שמיים בצינורות, נכון. whatever. אז כאילו... וההוצאות עליך, לא על הנקודה היא שלקוחות לא יודעים לקנות, ולקוחות שלא יודעים לקנות, הם משתמשים בכל מיני כללי אצבע. עכשיו בוא נראה לך כאילו איך אנשים אומרים, ומה הם עושים בפועל. כן, נגיד שאתה עכשיו רוצה לקחת את זוגתך, למסעדה, להפתיע אותה במסעדה פגז בירושלים. מה אתה עושה? נכנס לגוגל, רואה ביקורות, אתה יודע, שואל איזה חבר שגר באזור, כאלה וכאלה וכאלה. ונגיד שעשית את זה. עשית את כל הביקורות, בדיקות וכו', אתה בא, אתה מגיע היום, אתה אוסף אותה, whatever, נוסעים ביחד, מגיעים למקום, עכשיו אתה מגיע למקום, ואז אתה רואה שיש שם 2 מסעדות. המסעדה שאתה בדקת ומצאת שהיא פגז וזה, והיא ריקה. עכשיו, אתה רואה את המלצר כזה, עומד בכניסה, מת שמישהו ייכנס. בצד שני, יש מסעדה שלא שמעת עליה בחיים שום דבר, היא מפוצצת באנשים. לאיפה אתה הולך? למלאה. הבנת. עכשיו, זאת אומרת, מה שסיפרת לי סיפור מאוד יפה, מאוד הגיוני, נשמע מאוד טוב, שהוא לא עומד במבחן המציאות. כי בשנייה שיש לך אלטרנטיבה, אתה תזרוק את כל מה שעשית. ואנחנו צריכים להבין שיש 2 סיבות למה לקוח עושה משהו. סיבה אמיתית וסיבה שנשמע טוב. הסיבה שנשמע טוב זה הסיבה שהוא מציג, זה הסיבה שהוא מספר, זה הסיפור בדיעבד, זה הקשקוש, זה משהו שהוא הופך אותו להגיוני. הסיבה האמיתית היא קשורה הרבה מאוד לדחפים, לאבולוציה. בסוף, מה זה אומר המסעדה מלאה? זה אבולוציה. עכשיו, לפני אלפי שנים, איפה חיינו? בשבטים. ואם עכשיו היה 2 עצי פרי, וכולם אוכלים מעץ אחד, מה אתה עושה?
אתה עושה מה שכולם עושים, למה? כי אתה יודע, אולי העץ השני רעיל, לא יודע. לא יודע. ולא בדקת בסוף. בדיוק, למה שאני אקח סיכון? עכשיו, אותו דבר פה, כל פעם שיש לי טיפה סיכון, רוב האנשים לא ייקחו אותו. אני אגיד לך סיכון מדהים. יהיו אנשים שיקחו, אבל רוב האנשים לא ייקחו. אז אני אביא לך עכשיו דוגמה, אפרופו אמרת מסעדות. ואפילו ברמה של סטורי טיילינג, מה מספרים בתור מסעדה. בני הדייג, אין שום בעיה להגיד את זה פה בכל רם, אוקיי? כי אני הולך לפרגן, יכול להיות ששמה, אתה תאכל את הסטייק הכי טעים בעולם. אנטריקוט, מובחר, אתה יודע, פה, שם זה, אבל זה בני הדייג. אתה סיפרת לעצמך סיפור, שפה אני אוכל דג. אתה תאכל פה סטייק? לא. אז יופי. אז בדיוק. תבין לפעמים שזה יכול להיות הסטייק הכי טעים בעולם, כמו זה חוזר עם העץ תותים. מאיפה תאכל אותו? אני לא אחשוב להזמין שם סטייק. בדיוק. אז איזה סיפור סיפרת לי? אני בכלל לא אגיע למקום הזה, אם אני מתכנן לאכול סטייק. בדיוק. עכשיו, הקטע של, אגב, דגים, זה משהו מעניין, כי זה משהו מסעדות דגים זה משהו שעובד בעיקר ליד ים. נכון. אתה לא תראה מסעד דגים בקניון. למה? זה מדהים מה שאתה אומר עכשיו. לוקיישן. זה כמו שנגיד, למשל, טובלרון, זה משהו שאתה כמעט לא קונה, לא בשדה תעופה. אתה תמיד קונה בשדה תעופה. נכון. טובלרון. לא יודע, מה הקשר למשולש הזה, לאיפה אתה קונה אותו? הניחוח של חול, אתה היום, אתה יודע, אין סטארבקס בישראל, יש לך ארומה לדוגמה. אתה דבר ראשון שאתה עושה שאתה מגיע לחול, וואו, אני חייב קפה של סטארבקס. זה רק ההרגשה. התחושה. אבל אתה יודע פה כאילו ישראלי, הקטע של טובלרון זה נכון לכל העולם. ועכשיו, יש לך הרבה מאוד דברים כאלה שאין שום סיבה הגיונית שהם יהיו ככה או אחרת, זה פשוט קרה. כן, אז... מדהים הסיפור, זה לא רק, בדיוק. אז כאילו זה, מה שקרה, כל מיני אינסייט, זה קטע של תובנת לקוח, להסתכל איפה האנשים מתנהגים בצורה שהיא מוזרה. הרי נגיד, זה לא שאני עכשיו מחפש... לאכול סטייק מול הבית מטבחיים, נכון? או מול האחו, או כאילו זה לא מעניין אותי איפה אני אוכל את הסטייק, אבל דגים כן... מול הרפת. דגים כן אכפת לי. כן? דגים אני אעדיף לאכול ליד הים, ואז אני מרגיש שזה טרי, למרות שאין שום קשר. הרי גם מסעדה בירושלים יכולה לקנות כל יום את הדגים של הטריים. אז צריך להפעיל את כל החושים אולי. הוויזואלי, כי אני ליד הים. אוקיי? אז כאילו, זה נכון, זאת אומרת, אני רוצה להשתמש בכמה שיותר דברים, אבל תחזור את זה, שוב, כאילו, נותן שירות. אני לא יודע למדוד נותן שירות. אני לא יודע אם אתה מטפל טוב, אני לא יודע אם אתה רואה חשבון טוב, אני לא יודע אם אתה עורך דין טוב, אבל אני כן יכול לדעת מי הלקוחות שלך, אני יכול לדעת מי המחירים שלך, מה המחירים שלך, אני יכול לדעת מאיפה אתה עובד. עכשיו, אם אתה עובד מהבית, אתה כנראה לא טוב. כן, ואם אתה עובד מהבית, אתה חייב להיות זול. נכון. כי אתה מהבית, אין לך הוצאות. עכשיו, אם אתה עובד במשרד... גר במגדל. זה ברור. קומה 50. אז ברור שזה יהיה יקר. אבל זה כנראה שווה את זה. עכשיו, פה זה גם עניין של להבין שמחיר זה לא רק עלות. נכון. בשנייה, אם אני עכשיו קונה, נגיד, מוצר שקל לי לבדוק אותו, כן? נגיד, אם אתה עכשיו נותן לי סוג של טלוויזיה, אני יכול להקיש את הקוד ולראות מה המחירים בכל מקום. אבל אם אני עכשיו, או מוצר שאתה מכיר, כן, מילקי. אתה אומר, כמה, כאילו, מילקי זה מוצר שאני מכיר, אם במקום מסוים הוא יותר זול, אני אקנה אותו שם. זה אותו מוצר. נכון. אבל השירות של הרואה חשבון, או של העורך דין, או של היועץ משכנתא, או של המטפל, אני לא יודע למדוד אותו. אז אני משתמש בכל מיני יוריסטיקות, כללי אצבע. אחד הכללים האלה זה מחיר. אם המחיר זול מדי, סימן שאתה לא טוב. סימן שזה לא שווה. סימן שלא רוצים אותך. סימן שאתה לא מספק את הסחורה. וגם בן אדם שרוצה את המחיר שלו, ולא מצליח, יש סיבה. למה? אתה לא גורם לבן אדם להאמין בכלל שמגיע לך יותר. כן, אז גם, כאילו, העלאת מחיר, אגב, כאילו, זה משהו שאתה צריך לעשות בהלימה לעוד דברים שאתה עושה בעסק. כן, זה לא משהו שאתה עושה עוד, מקודם נגענו בזה בקטע שחדשנות, אתה לא עושה רק באספקט אחד בעסק, אתה עושה בהכל. צריכה להיות הלימה. זאת אומרת, נגיד, בוא ניקח את זה לדבר הכי פשוט, ספר. ספר לא יכול לעלות מחיר 15 שקל יותר לתספורת. הוא צריך לתת עוד משהו. מאיפה אתה מבין בזה? מה זאת אומרת? במספרות. אני, חבר שלי עוסק בזה. אוקיי. לא, אתה יודע, אני הפוך לגמרי. אני מאוד אוהב את זה. אני מספר את עצמי. לא, אבל אמיתי. כאילו מספרה, תחשוב, מוצר כל כך בסיסי, זה שירות, זה 15 שקל לעלות לתספורת, הוא צריך לתת למה?
גם אם זה שיפוץ, שיצדיק את השיפוץ. כן. וזה משהו שלא מבינים. ואז אתה גם עושה לו את החוש הוויזואלי, וגם את התוצאה הרצויה שלו. צריך לעבוד על כמה חושים ביחד. הנקודה שחדשנות זה דבר שיש הרבה מאוד סוגים, וחדשנות זה לא רק טכנולוגיה, וזה לא רק המוצר האחר, זה יכול להיות הרבה מאוד דברים שמסביב. וצריך להסתכל על העולם דרך העיניים של הלקוח. עכשיו, הלקוח לא יודע מה אתה עושה, אתה מזין ללקוח את ה... אנחנו מזינים אותו, בדיוק. יש מלון בקפריסין, כן, שנקרא היער הסודי. של ישראלים, לא? כן, מי שמנהל את המותג הזה, זה איש תיירות בשם יוני כהנה. חרדי, ראיתי כתבה בטלוויזיה, כן, שעזרו מאוד לנפגעי הנובה שם. נובה והורים שכולים וכו', עושים שם דברים מדהימים. אבל תסתכל על הדבר הזה, שיש לו מלון בקפריסין, שלא ליד ים, כן? מלון בהרים, כן? לא ליד ים, יש לך, אתה רוצה ים, זה חצי שעה נסיעה לפאפוס, או רבע שעה נסיעה ללאצ'י. זאת אומרת, אתה לא ליד ים. והמלון שלו ב100% תפוסה. תיסע עכשיו לפאפוס, פאפוס ריקה. 30-40% תפוסה. הוא מלא. הוא מלא. למה? כי הוא לא מוכר לך מלון. הוא מוכר מרחב, מקום להתחבר לעצמך, מקום להתחבר לאנשים אחרים. הוא מייצר שם משהו שהוא סופר מיוחד. זה, תחשוב, מה קורה כשאתה טס לחול? זה חוזר לקזינו. מה אתה שונא? מה אתה שונא בתור ישראלי? לשמוע עברית. אתה הולך ברחוב, אתה שומע עברית, אתה מסתובב. אתה מעמיד פנים שאתה תייר, כן, כן, כן. אתה לא רוצה לדבר עברית. ומה שהוא הצליח לעשות שם, זה מקום שאתה גאה להיות יהודי וישראלי. הוא עושה שם במלון סעודת שישי, קבלת שבת. ויש שם חדר, זה מרתף יין שהופך אותו לחדר סעודות, ו50 אנשים מצטופפים שם בדבר הזה, ויש שם ארוחה, זה כמו משתה. ושרים שם שירים, שלום עליכם וכולי. אווירת עד לא ידע. קבלת שבת וזה, ואחרי זה יש סיפורים, אנשים מספרים סיפורים, כל אחד סיפורים אישיים. הייתי בכמה כאלה, מאוד מרגש, מאוד מחבר, וזה חוויה שאין לה אח ורע, אין עוד כזה. אז אתה לא מודד את המלון הזה לפי מה הגודל הבריכה, או... זה לא פקטור בכלל, 5 כוכבים או... אז זהו, שאנשים שמגיעים שם, זה לא, מה שמשנה להם זה איזה טיפולים יש השבוע, איזה מטפלים יש השבוע, הוא מטיס מטפלים מישראל כל הזמן. וכל הזמן יש לך מנטורים ומטפלים ויוגה וריברסינג. כל מיני. וכל אחד מוצא את הדבר שלו. עכשיו, גם כל אחד מביא את הקהילה שלו, את האנשים שלו, שעושים את הריטריט, זה מקסים. זה מקסים וזה מיוחד וזה שונה, והוא ב100% תפוסה, למרות שהוא יקר במונחים של קפריסין, הוא כאילו לא מלון זול, אבל הוא מספק חוויה שאין לה אח ורע. וזה הנקודה של הבידול. אתה לא צריך להיות יותר טוב מכולם, אתה צריך להיות שונה וטוב לקהל ספציפי. עכשיו, יש קהל שזה לא מעניין אותו. יש קהל, עכשיו, במלון הזה אין ילדים. אי אפשר להביא ילדים. היום אתה יודע, באולם אירועים כבר יש כאלה שאוסרים. עכשיו אתה מגיע, ופתאום אתה לא מבין למה שקט. זה מה שאתה קונה. אתה קונה שקט. אתה לא מבין כמה שקט, זה מדהים. אתה פתאום קולט שאין ילדים. זה ממש שקט, אין צרחות, אין מריבות בחדר אוכל. זה כזה. יפה שאתה מוכר את זה לישראלים, זה מדהים. כי הישראלי המצוי, סלח לי עם כל המילים היפות שאני אגיד, הוא רגיל לאילת. כן, אבל ישראלי המצוי, זה כמו להגיד ממוצע, אמרנו שלא אומרים. כי הממוצע זה דרך להתקע. אז אתה חושב שהיום קהל ספציפי ממוקד זה הכרחי וחובה? אני אומר שאתה צריך למצוא דרך לעשות סגמנטציה. וכשאתה אומר ממוצע, אתה משמיד מידע. המילה ממוצע משמידה מידע. צודק, איפה כל השאר? ואני רוצה, עכשיו סגמנטציה, אני לא חייב לוותר על לקוחות. זאת אומרת, אני לא יכול להגיד סגמנטציה, זה יכול להיות לעבוד רק עם נשים, או רק עם גברים, או רק בלי ילדים, או רק עם אנשים בני 25 עד 45. זה יכול להיות, אבל זה לא חייב להיות.
זה יכול להיות גם סגמנטציה לפי רכיבים אישיותיים, נקרא פסיכוגרפיה. מה זה אומר? זה אומר שלפי איך שאתה תופס את עצמך. כן? אני יכול לתת, תגיד, שירות למשל. נגיד שאני עכשיו מאמן אנשים לעמוד מול מצלמה. ואני אומר, ההתמחות שלי זה לעבוד מול מומחים. אני לא אומר, אני אקבל כל אחד, כי אז אני נשמע כמו כל אחד. אני מתמחה במומחים שלא מרגישים נוח וטבעי מול מצלמה. מדהים. ואז אתה אומר, זה אני. למה? כי עשיתי סגמנטציה פסיכוגרפית. עכשיו, לא ויתרתי על קהל. כי כל הקהל שהוא רלוונטי ללמוד, זה מתאים לו. הרי אם מישהו טבעי לו מול מצלמה, אז הוא לא יבוא אליי, הוא לא יבוא לאף אחד. אם אני לא מומחה בתחומי, אז לא שווה לי לשלם כסף כדי ללמוד. אז לא ויתרתי לאף אחד, אבל יצרתי תחושה שאני ממוקד בסגמנט מסוים, ושאנחנו קונים, אנחנו רוצים לשמוע שמישהו מתמקד. אחד השגיאות שאנשים עושים שהם מוכרים, שהם רוצים למכור לכולם. אבל אם אני מרגיש שאתה מוכר לכולם, אני לא רוצה לקנות ממך. נכון, כי אני לא רוצה להיות כמו כולם. אני שונה, אני מיוחד. באמת. כל אחד שונה. כן. אתה יודע, בזוג שלי, אפרופו, אני אגיד את זה שוב, הרבה שואלים אותה, כי הוא מספק את השירות הזה לנשים, ואז הרבה שואלים, אפשר גם בשביל בעלי? כן, זה מתאים, זה שאני אולי מדברת בלשון נקבה, אוקיי, אבל זה מתאים לכולם. זה מאוד יפה. כן, אז למשל, כן, אתה יכול למצוא כל מיני סיווגים, כן, לעבוד רק נשים, רק גברים, רק גילאים מסוימים, רק אנשים שיש להם אייפון, כן. כן, אני חושב שדווקא מפרק הזה, כמו שעשינו עכשיו, אם בן אדם רושם לעצמו 5 נקודות שהוא יתרכז בהם, סיגמנטציה עכשיו, אתה יודע, או באמת טווח גילאים, או מיקומים שונים, או אפילו חיי חברה ששואפים להיות חלק ממנה, זה... כן. הם יוצאים מתובנות מדויקות בהקשר של בניית סטורי טיילינג, כמו שאמרנו עכשיו, עם הסיפור של המלון בקפריסין. כן. שזה נגד הרוח, כמו שאתה אומר. זה לא ליד הים. מאוד מיוחד, מאוד מיוחד. בדיוק. עכשיו, זה DNA של מנהל. זה DNA שלו. זה בעם רוחני, בעם שהוא רוצה לחבר בין חילונים לדתיים. הוא רוצה לתת מקום תחשוב שנגיד, אם עכשיו מלון היה מכריז על עצמו בתור מלון יהודי בישראל, זה היה מפריע להרבה אנשים. נכון. אבל בקפריסין זה לא מפריע. הליברלי עכשיו, או זה מפריע. זה מחבר. נכון. בקפריסין זה מחבר. פה זה כאילו, הדת היא סימן לשנאה, למריבות, כשאתה מחוץ לישראל, כולם אחים. דת זה הזהות שלי. זה לא דת, זה לא אמונה, זה קודם כל זהות, זה מסורת, זה היסטוריה. מה שאלת אותי לפני זה על הסבתא. הסבתא שלי, הסבתא שלך. כן. זוכר? מה אני מזה? אז כן, אני ישראלי, אני יהודי, אני ככה וככה. מאוד יפה בעיניי. יש לך כמה מילים פה ככה לסיכום? שאתה חושב שיש מסרים, כמה נקודות שהם צריכים לקחת איתם בשביל צמיחה נכונה, שתשרת אותנו אורך זמן. בואו תעשו תרגיל. והתרגיל הוא כזה. שימו את כל מה שאתם יודעים על המוצר שלכם בתוך קופסת קרטון. ואז תנסו למכור את המוצר שלכם בלי להכניס את הלקוח לקופסת קרטון. רק מהמסביב. תגיד, אבל איך? אבל כל מה שאני עושה מיוחד נמצא במוצר. לא נכון. לא נכון. זה האריזה. יש מלא דברים מסביב. כן, זה כמו הדוגמה של המסעדה שאמרתי לך. אתה ראית את התור. התור הוא מחוץ לקרטון. הוא לא קשור למוצר שלי. הוא קשור לאיך אנשים תופסים את המוצר שלי. כן, המשרדים שלי, זה לא המוצר שלי. נכון? המחיר שלי, זה לא המוצר שלי. השירות שאני מספק, זה לא המחיר. אז יש הרבה דברים שמייצר סיגנל. הם מייצרים משהו שדרכו בן אדם שלא מבין את המוצר, יכול לפרש. כן, נגיד, פעם בת של חברה אומרת לי, אני רוצה לנסוע לחופש. אז אמרתי לה, לאיפה את רוצה לנסוע לחופש? היא אומרת לי, לאיפה אתה טס כל הזמן? לשם. עכשיו, היא לא יודעת לאיפה אני טס, היא לא יודעת מה יש שם, אבל היא אומרת, אם אתה טס לשם, סימן שזה טוב. וככה גם לקוחות קונים. ככה אנחנו קונים, טוב הדברים שאנחנו קונים. וזו אסטרטגיה טובה. כן, עכשיו, אם הנקודה שלנו זה לא לחנך אנשים, אלא לשווק. מה זה אומר לשווק? להתחבר אליהם,
לא ממקום שמזלזל בהם, אלא ממקום שמבין אותם. אם ככה אתה מעדיף להבין את המוצר, אז אני אראה לך את המוצר בצורה הזאת. כן? אם הדרך שלי להבין, תחשוב, נגיד שאני מטפל, ונגיד שאני עכשיו עוזר לאנשים שבורים, ואני מרים אותם והם מרוסקים. ואתה יודע, נגיד אם הייתי עכשיו מדרג אותם מ-1 עד 10, הם 2, שהם באים אליי, והם 6 שהם יוצאים ממני. לכאורה עשיתי הישג של פי 3, נכון? שיפרתי אותם דרמטית. לגמרי. אבל אז אנשים אחרים באים אליי ומסתכלים, אומרים לי, מי זה? זה הלקוחות שלך? 6? לא זרים. אני רוצה מישהו טוב. ואז הם הולכים למי? הם הלכו למטפל, שמטפל באנשים שהם 9 והופך אותם ל10. עכשיו אתה אומר, רגע, אבל זה שהופך מ-2 ל-6 הוא עובד הרבה יותר קשה, הרבה יותר מאתגר, הוא לוקח סיכונים יותר גבוהים, זה עבודה הרבה יותר קשה. נכון מאוד. אבל אנשים לא רואים את זה. אנשים רואים את התוצאה הסופית, והם מניחים שאם מישהו מוצלח מגיע אליך, סימן שאתה מוצלח. עכשיו, אם אתה נמשך לאתגרים, אז תביא בחשבון שחלק מהמחיר של זה, זה יהיה שיהיה לך קשה למכור, והלקוחות הטובים באמת לא יבואו לך. לטפל בגוד פארם ולטפל בסופר פארם, זה כאילו שניהם, זה בעבודת יחסי ציבור, זה כאילו אותה עבודה, אבל זה לא אותה עבודה. שאתה נמצא בסופר פארם, כן, זה דברים שונים. אם אתה עכשיו מספק שירותי תוכן או יחסי ציבור או whatever, נגיד יחסי ציבור לגוד פארם, ואתה עכשיו צריך לשים את השם שלהם בעיתון, אתה צריך לקרוא את התחת. כן. זה קשה נורא. לעומת זאת, אם אני סופר פארם, אני רק צריך להדוף כתבות כל הזמן. זה עבודה. זה לבחור בכלל מה כן יצא. בדיוק. כי העיתונאי לא יכול לכתוב עכשיו כתבה על שוק הפארמים, ולא לציין את סופר פארם. עכשיו, אם אני עכשיו כותב כתבה על שוק הפארמים, ולא מזכיר את גוד פארם, בסדר, מי ישים לב? סימטריה של מותג, אפרופו אמרתי. מי ישים לב? טסלה או איקאה. כשאתה חושב רהיטים, אתה חושב איקאה. אז הקטע זה כמובן, החברה מובילה. עכשיו, הקטע יש אבל פה עניין נוסף של ברירת מחדל. כן, שזה גם חשוב בעולם המותג. כן, אם אני עכשיו, אתה עכשיו הולך וקונה בהפתעה, שואף להגיד אני הביתה. ואתה עשית בדיקה והגעת למסקנה שסמסונג זה השואף הכי טוב. value for money וכו'. ואתה או ג'ימי או לא משנה מה. ואתה חוזר הביתה עם המוצר, ובת זוגתך רואה את זה, ואומרת, מה זה? זה לא דייסון? למה לא דייסון? למה חסכת? עכשיו, יש תקלה, משהו לא עובד, לא מסתדר לה, זה ניסתה להפעיל ולא עבד, מי השם? לוקאס השם. לא קנית דייסון. בדיוק. עכשיו, אם היית קונה דייסון, והיה תקלה, היה בעיה, אז הם אשמים. עכשיו, הנקודה זה להבין איך אנשים חושבים באוטומט. לא לחנך אותם, לא לכעוס עליהם, לא לריב איתם. עכשיו, זה קשה. זה לא רק בדייסון, תחשוב, אתה בא, קונה רכב חדש מהחברה. בכל דבר. בדיוק. אתה הולך על הטופ כאילו מאות אלפי שקלים, ואתה בא עם נו, זה בגלל זה, הלך לך מנוע. דיברנו על קטע של תובנת לקוח. תובנת לקוח זה אומר, תחשוב על זה שאתה הולך לקנות מכונית, חשוב לך נורא שהמערכת סטריאו תהיה סופר דופר, זה 200 וואט, זה מערכת ששווה 10,000 שקלים. ואז בבית אתה יושב ושומע את המוזיקה דרך הטלפון. כן, כאילו, למה? למה באוטו אתה צריך את הדבר המתוחכם הזה, ובבית אתה שומע דרך המחשב? כי יש סיטואציות שאתה מרגיש שכאילו חשוב להשקיע, ויש כאלה שלא. קונטקסט מאוד מאוד משנה. עכשיו, זה אומר שאם אתה מרגיש שאתה תקוע בשיווק שלך, שווה לך לשנות קונטקסט. כן, ועוד דבר שהוא מאוד חשוב, נקודת הפתיחה בלהבין איך אני רוצה לעשות שינוי, זה להבין איך אני יכול לתת יותר או לתת שונה, ולא איך לקבל יותר. רוב האנשים עסוקים לקבל. לדרוש. לדרוש, מגיע לי, לא מגיע לי, לא בסדר, העולם לא בסדר. הפאזה שצריכה להיות שזה תוצר לוואי. בסוף העולם יבין שאני טוב, כן? לא, בסוף אתה תמות. כן? ואתה רוצה להצליח קצת לפני. אז מה שנקרא, הדבר הראשון לעשות בעצם זה לקחת אחריות. ולהגיד, אוקיי, אם אני לא אשנה, זה לא ישתנה. כן? אז זה לא אומר לזרוק כסף סתם, אבל זה אומר להתחיל לחשוב. כן. יופי, טוב. אני שמחתי לארח אותך פה.
אתה בין ריטריט לסרילנקה, אמרת לי. תודה לך על ההקדשה. אני בטוח שכמה וכמה אנשים שיאזינו לזה, ייקחו תובנות, שאפילו, אני בטוח שאנשים רשמו פה עכשיו כמה נקודות שהם מתחילים לכתוב סיפור חדש. ואני חושב שלכתוב סיפור חדש זה תמיד לעדכן גרסה של עצמנו. ושזה לא פחות חשוב דווקא בעידן של היום. לעשות עדכון גרסה כל הזמן ולשנות תוך כדי תנועה, אבל להיות עם ראייה מרחבית על מה שקורה. וזה משהו שמאוד חשוב היום. תודה. בכיף.